שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני שמח להראות לכם את סרטון הטיק טוק הכי מדהים בעולם. שימו לב. טיק טוק, טיק טוק, טיק טוק, טיק טוק. וואי, איזה סרטון מדהים. אתם ראיתם פעם סרטון טיק טוק כזה מדהים? זה הסרטון לטיק טוק הכי מדהים בעולם. וואי, אין ספק בכלל.